לאין שיעור. זאת אומרת, ראית פה... אני לא מסכים איתך, ראית פה... ראית פה... אתה שאלת אותי ואתה אומר לי, אתה עושה את המורליזציה. לא, כי אני חושב שאתה קצת מגזים בתיאור, כאילו אתה לא רואה מה קורה בעזה. גל, אני מבין ערבית, מבין ערבית טוב מאוד. אגב, קורא וכותב. מעולה. אני מצטער, אז בוא, אתה יודע, התחום התמחות שלך, אני בטוח, הוא לא בתחום הערבים. באת, פנית אליי, שאלת אותי. מה תחום ההתמחות שלי? כי אתה לא פתרתו שאני נערבין, זה משפט... מאיפה אתה יודע מה אני מבין ו... תשמע, אני 25 שנה עושה את זה, בואו קצת צניעות. לא, אין פה איזה... עם כל הכבוד שאני רוכש לך. להפך, גל, אתה פנית אליי, רצית לראיין אותי, ואתה אומר לי, אתה עושה דמורליזציה. אני כן, אבל לבוא ולהגיד, אתה יודע... אז מה אתה שואל אותי? אז תעלה את עצמך ותדבר עם עצמך, באמת. אתה אומר לי שאני עושה דמורליזציה, אני אומר לך את האמת. האמת היא קשה, חמאס כרגע מנצח. אנחנו קודשים מהאוויר ולא רואים שם אף אחד מת. יששכרוב, נדבר אחרי המלחמה. תודה. ברדוגו, שלום. שבוע טוב, בוקר טוב, שרון. אין לי כוח לוויכוחים האלה, שתדע, אני פשוט, אין לי, לא בא לי. אני לא שמעתי. לא בא לי להתווכח, פשוט לא בא לי להתווכח. לא נכנס, נפרדנו וזה, והצטערתי על כל דקה. אני אגיד לך משהו, גם מלכתחילה צריך באמת, אם מותר לי לתת לך עצה, לברור את האנשים שבימי המלחמה מורידים את המורל. אני מסכים איתך, אני מסכים איתך. ממש לברור, זה תפקידנו. אני מסכים איתך. גם אחרי שבת כזו ארוכה, שבה אתה רואה את התרעלה, אתה רואה את ה... בעצם את הניסיון להוריד את העם, ולפי דעתי בחלקים מסוימים הם גם מצליחים, זאת אומרת, אתה שומע... כן, ואני אגיד לך מה הבעיה שלנו, לפחות אני מרגיש את הבעיה הזאת, אני נמנע מהוויכוחים ומה... אז גם דברים שנאמרים ואני שומע, אני אפילו לא מבקר אותם כדי לא לתת להם במה, כי אוקיי, ראו את זה איקס אנשים... ואז מתחילים לעשות לזה שתיקה כעוד ה... כן. ולקבל את הצורך שלנו כרגע ולנצח את המלחמה, וכל אותם אלה, כולל זה קודמי בדיבור שכרגע סיימתי לקרוא את המאמר שלו, זה היה אבי סחרוף מידיעות אחרונות, נכון? כן, כן. כרגע סיימתי לקרוא את המאמר שלו, שבוא נגיד ככה, תוספת מחשבה אחת היא לא הוסיפה, ואני באמת לא מציע לאף אחד לקרוא אותו, תוספת מחשבה אחת והיא מעקב אחרי המאמרים שלו בשנים האחרונות, רואה כמה בעצם הם לא יודעים כלום, כמה הם רק מביאים את המערכת שלהם כדי למכור איזה סיפור נקודתי ויצירת לכאורה מצג שווא שהם כאילו מבינים או יודעים. אתה יודע, רק צריך רק לקחת את ה... מאמר של כספית מתקופת ההתנתקות, ופשוט להבין אחרי הוויכוח שלו אתמול עם סגל כמה פשוט נורא להאמין לאנשים האלה. ובעיקר, אתה יודע, אני מסתכל גם על האולפנים, שרון, אתה מסתכל על האנשים שחלקם, אתה יודע, היו שם ומדברים ונותנים את העצות, ואתה אומר, ואני הגעתי למסקנה, אם מותר לי להגיד לך אחרי השבת הזו, שמחויבת לצאת קריאה מהגלי ישראל, מערוץ 14, שתוקם ועדת חקירה הכי חשובה שתקום פה אי פעם במדינת ישראל, הכי גדולה, ולא בכלים של ועדות החקירה שכרגע כתובות בחוק, ש... יביאו שופט כזה, צריכה להיות ועדת חקירה שתיבחר על ידי העם, שתכלול את הכל, כולל את התקשורת, שתדע לבדוק מה המסכים האלה עשו במשך השנים לקונספציה שכשלה, איך הם בנו את הקונספציה, איך הם יצרו אותה, מעבר לזה שהיא תבדוק את כל האנשים. ולמה אני אומר לך את זה? כי ראיתי ביום שישי האחרון את המסע שמתחיל נחום ברנע ואבנון אברמוביץ', לא צריך ועדת חקירה. לא צריך ועדת חקירה. הם אומרים, אנחנו נגיד שצריך כרגע אך ורק לעשות דבר אחד. צריך כרגע לנצח. בדיוק. ומצד שני, אנחנו לא עושים ועדת חקירה כדי לערוף ראשים, כדי להבין איפה באו הכשלים האלה. מדינת ישראל מאתחלת מחדש, ו...
מותר לקחת אותנו, אנחנו שבוע שעבר או לפני שבועיים, אני כבר לא זוכר. אני אגיד ככה ברדוגו, אני רק אגיד לך משפט אחד. ברוך השם שיש היום חלופות, והניסיון הכי קשה בימים האלה, זה פשוט... לקרוא אותנו לשם. זה הניסיון הכי קשה. הניסיון הכי קשה זה פשוט להתעלם ולא לתת לזה לא יד ולא במה, ולמרות שזה כואב ולמרות שזה מעצבן, אתה יודע, שומע כל מיני רעיונות, כולל איזה רעיון נבילי, אני לא רוצה להגיד שמות והכל, אני גם לא בטוח שאני זוכר מי אמר את זה, וזה גם לא חשוב, אבל זה שודר ב... ראיתי את זה ברשתות החברתיות, לשחרר את כל המחבלים של חמאס תמורת השבועים והנהדרים, אתה מבין? אלה דיונים שמתנהלים עכשיו. כתב את זה שימון שיזר. כן, אז... לא, כתב את זה בכתובים. אז אני אומר, בוא, חבר'ה, אנחנו נלחמים כרגע ב... איך ידיעות אחרונות נותן לזה לקרות, אבל אני רוצה להגיד לך, לקחת אותך למקומות מצוינים, כיוון שאתה רואה את הסיפור שלנו, את הסיפור של הצבא שמתעורר, אבל אתה רואה גם את הסיפור של צבא העם, אני רוצה לקחת אותך למקום... מיוחד שבשש אחרי המלחמה, זאת אומרת זה כבר התחיל עכשיו, אנחנו בתוך המלחמה, ובשש אחרי המלחמה זה יעשה ישראל אחרת, החרדים. שים לב, הסיפור הזה של החיבור של החרדים לחברה הישראלית יהפוך להיות שצף גדול מאוד. אנחנו מתבשרים עכשיו על אלפי חרדים שמגיעים לבקו, ואני אומר לחרדים, ודיברנו על זה, דיברנו על זה, אנחנו בתחילה, לפני שבועיים, פה אצלך בתוכנית, אני חושב שהיה לזה איזה הד מסוים, אני הייתי אומר עכשיו לכל חרדי, בין 18 ל-21, ל-22, בגילאים, לכו תירשמו בבקום, גם אם אי אפשר יהיה לקלוט אתכם, תירשמו עכשיו כדי שבדקה הראשונה שזה יהיה אפשרי. אני מקווה שחלילה לא צריך אתכם בתוך המלחמה, אבל גם בתוך המלחמה וגם בדקה שאחרי המלחמה יהיה התחול מחדש לחברה הישראלית, וכל מה שדנו פה בשנים האחרונות שריסק בעצם, בוא נגיד, הפיל ממשלות, ובסוף, בסוף תמיד למדנו שהציבור יודע יותר טוב מהמנהיגים שלו, ואני חושב שאנחנו הולכים להתחיל את הסיפור הישראלי דווקא מהחיבור של ה... קבוצה הזו שבמשך שנים נרדפה והוקעה בצדק ושלא בצדק, ולא נכנסים לסיפור הזה, היא תתחיל את הסיפור הישראלי מחדש. כן. מה? לא, אני אומר, א', שלא בצדק, וב', אני גם רואה את רוח ההתנדבות חוץ מהצבא, גם ראיתי את האלפים שניגשים לבקום, וגם אלה ש... מתנדבים לתפור ציציות ללוחמים בגיוס של מזון, זה כלי נשק עכשיו הדברים האלה, ובזקה ובאוכל ובהכל מרהיב, התחול של הסיפור הישראלי מזווית אחרת לגמרי, וזה כמו שאמרת, תהיה לנו פה מסגרת נוספת. אנחנו גם לפי דעתי רואים את הרעל, אם מותר להגיד את המילה הזאת, אני עדיין ללקסיקון הצבאי, של הלוחמים. 500,000 הלוחמים שנמצאים עכשיו, אתה רואה, אתה מקשיב להם, אתה מבין שהם ראו את הזוועות, שהם ראו את מה שקרה ביום שמיני עצרת, אמר ונמהר הזה, הם מבינים את המטרה. לי, דרך אגב, יש עצה, לנו ב-14, לנו בגלי ישראל, פשוט להתחיל לספר את סיפורי הניצולים כמה שיותר. אני יודע שכל אחד ששומע סיפור כזה, כל אחד שיודע לגעת בסיפור הזה, תחושת הרצון שלו להילחם על הבית, תחושת הרצון שלו לייצר את המציאות הישראלית, לשמר את המציאות הישראלית, לייצר את המקום הזה, עולה על פני כל השנה האחרונה של הברסלרים שמחקו את העניינים שלהם, ושל כל האנשים שבעצם סיפרו לנו כאן סיפור מאוד גדול ונורא, ואולי אפילו עזרו לייצר אותו כפי שחלד משעל אמר ברעיון שלו. אז צריך לספר את הסיפורים האלה כדי שיגעו באנשים, והאנשים האלה שכרגע 500,000 הישראלים שנמצאים ומחכים בצפון ובדרום וגם במרכז הארץ, בואו, אנחנו
יודעים שהחזית השלישית רוכשת גואשת, החזית של יהודה ושומרון רועשת גואשת, וכל העם... שצהל עושה עבודה מדהימה שם כדי לחבוט אותה כל פעם, כולל הירי מהאוויר על אותו מסגד שבו התארגנו חוליות מחבלים לבצע פיגוע. זה פשוט גם פה, גם בשכם, גם בקבטיה. וכולל שרון עשרות המחבלים שנהרגו על הגדרות בתקופה האחרונה. כן, כן, אתה רואה שהכפפות הוסרו באופן מוחלט. צריך לא להגיד רק על הפעולה של חיל האוויר, אלא על הפעולה של כוחות היבשה. כוחות היבשה הם הדבר המרכזי ביותר. כל העם צבא, זה כבר לא קלישה. אנחנו מושגים שלא האמנו שאנחנו בדורנו, שרון, אתה ואני, נדבר על כל העם חזית וכל העם צבא, ואתה רואה כל העם צבא וחזית. ואני הייתי ביום חמישי האחרון בפתחון לב, איזה סוג של עמותה שמייצרת נוחות כרגע ללוחמים, בין במזון, בין בלבוש, בין במערכות כאלה. הייתי שם כמה וכמה שעות ארוכות, זה נמצא בחולון, מי שרוצה להתנדב שם בבניין הבית מרכזים, נדמה לי קוראים לזה L1. אני אומר את זה כי התרגשתי לראות מילדים בבית ספר ועד סבים וסבתות ואנשים שמגיעים לשם, ופשוט כל אחד נותן יד, מי בכיסו ומי בזמנו ומי גם וגם, ואתה רואה שכל העם חזית אל מול כל אלה שכרגע מנסים לנטרל אותנו. והכי הכי חשוב, אין לנו צבא אחר, אין לנו שבק אחר, גם אין לנו הנהגה אחרת. כל החשבונות, אם רוצים לבוא באחרי המלחמה, כרגע מדיוק. לתת לפיקוד העליון ולקבינט המלחמה לנצח את המלחמה הזו ואת האחרות. ברדוגו, שבוע בבורך, נקווה לבשורות טובות. תודה רבה. תודה.